מסכת חולין, דף ל"ז, עמוד א', במשנה. אומרת המשנה, השוחטת המסוכנת. אדם ששוחט בהמה, מסוכנת, חולה, שעומדת למות, והוא רוצה מהר לשחוט אותה לפני שהיא תמות ותהיה נבלה, כך הוא יוכל לאכול אותה. השאלה, האם נאמר שבגלל שהיא מסוכנת, היא כבר הייתה מתה לפני השחיטה, או לפני סיום השחיטה היא מתה כבר, או שהשחיטה הייתה כשרה והכל בסדר. אז המשנה מביאה כמה שיטות. רבן שמעון גמליאל אומר, עד שתפרקס ביד וברגל. לפי רבן שמעון גמליאל, רק אם היא פרקסה והזיזה גם יד וגם רגל, זה מראה שהיה בחיות עדיין. אבל אם לא, אפילו היא זה רק יד או רק רגל, זה לא טוב, זה מראה שהיא כבר לא היה בחיות, היא כבר הייתה כמעט מתה, והיא מתה לפני סיום שחיטה, והיא נקראת נבלה. רבי אליעזר אומר, דיה אין זינקה. מספיק אם היא זינקה, הכוונה זינקה דם מהגרון. בהמה חיה ששוחטים אותה, יוצא לה מתחום השחיטה זרם דם בקילוח גדול, כמו שרש"י אומר, כדרך שהבהמות נופחות בגרונם ואדם מקלח ומזנק בכוח. זה זינקה, אדם מזנק. לעומת זאת, בהמה שכבר מתה ושוחטים אותה, אדם שלה שוטט ויורד, הוא לא מזנק בכוח. לכן אם זינקה, זה מראה שהיא הייתה חיה. אמר רבי שמעון, השוחט בלילה. אדם ששחט בלילה ולא רואה מה היה איתה, הוא שחט וזהו, הוא לא רואה חושך. ולמחר השכים, הוא מצא כתלים מלאים דם. בבוקר הוא קם, והוא רואה שהכתלים מלאים דם. הגמרא תגיד שהכוונה לכותלי בית השחיטה, לא כותלי הבית שמסביב, אלא הכתלים, צידי בית השחיטה, מקום השחיטה כולו מלא בדם. זה מראה שהיא זינקה. כשרה שזינקה. אוך, מידת רבי אליעזר. וכמובן, זה רק לשיטת רבי אליעזר. כי לפי רבי אליעזר, זינקה, זה ההוכחה שהיא הייתה חיה. ופה, כתלים מלאים דם, זה מראה שהיא זינקה. לפי רבן שמעון גמליאל שצריך פרקוס, אז אני לא יכול לדעת אם היא פרקסה או לא פרקסה. והחכמים אומרים, שיטה שלישית, חכמים, עד שתפרקס או ביד או ברגל. לא צריך כמו רבן שמעון גמליאל גם יד וגם רגל, גם לא זינוק כמו רבי שמעון, כמו רבי אליעזר ורבי שמעון, אלא עד שתפרקס או ביד, או ברגל, מספיק, או יד, או רגל, או עד שתחשקש בזנבה. אפילו תזיז את הזנב, זה כבר נקרא פרקוס. אחד בהמה דקה ואחד בהמה גסה. ואין הבדל בין בהמה דקה לבהמה גסה. שניהם צריכות פרקוס בכדי להוכיח שהם היו חיות אם היא מסוכנת. כמובן, כל הדינים שאנחנו אומרים זה רק במקרה שהיא מסוכנת. אם בהמה הייתה חיה, בריאה והכל בסדר, אז אין בעיה כמו שנראה תכף. בהמה דקה משנה מחלקת. שפשטה ידה ולא החזירה, פסולה. בהמה דקה, שרק פשטה את היד ולא החזירה, היא פסולה. כי בהמה דקה, החיות שלה היא זזה יותר מאשר בהמה גסה, כמו שנראה תכף. ברגע שהיא רק פשטה את היד ולא החזירה אותה, זה לא דרך פרקוס, אלא שאינה אלא הוצאת נפש בלבד. בהמה שמתה, הדרך של הבישת צאת נפשה זה שהיא פושטת את האיברים שלה, היא מיישרת אותם, היה הרגל כפופה והיא ישרה אותה. זה שהיא רק ישרה את הרגל, פשטה והיא ישרה, זה לא מראה שהיא פרקסה והיא הייתה חיה. זה גם במה שהייתה מתה כבר, כמעט מתה, 99% מתה, היא מיישרת את הרגל. רק אם היא גם פשטה וגם החזירה, או נראה בגמרא, בדף הבא, עשתה פעולה יותר חזקה, זה מראה שהיא הייתה חיה. במה דברים אמורים, כל מה שדיברנו עד עכשיו שהייתה בחזקת מסוכנת, במה שהיה חזקה שהיא הייתה מסוכנת. ידענו שהיא חולה ועומדת למות והיה צריך לשחוט אותה מהר לפני שתמות. אבל אם הייתה בחזקת בריאה, אפילו אין בה אחד מכל הסימנים הללו כשרה, בהמה בריאה שהכל בסדר איתה, אפילו אם אין בה שום דבר מכל הסימנים האלה, היא כשרה, כי זה שהיא הייתה חיה, אני לא צריך שום הוכחה שהיא הייתה חיה. רק אם היא הייתה מסוכנת וחולה וראיתי שהולכת למות, אז אני צריך הוכחות וסימנים שהיא עדיין הייתה חיה בשעת סיום השחיטה. לפני שנתחיל את הגמרא, רק התוספות כאן אומר, השוחטת המסוכנת, כך אמרה המשנה, זה נשמע לשון דיעבד, מי שכבר שחט, אומר התוספות, אפילו לכתחיל השארי, גם לכתחיל המותר לשחוט מסוכנת. ונקט לשון דיעבד, משום דבעי למית, נעד שתפרקס, כי אם היא לא פרקסה, היא פסולה אפילו בדיעבד. אז לכן הוא אמר בלשון דיעבד, אבל באמת, אפילו לכתחיל המותר לשחוט בתנאי שיהיה את אחד מהתנאים שלמדנו במשנה. אומרת הגמרא, מסוכנת ממה היא דשאריה? מי אמר שמותר באמת לאכול מסוכנת? אולי בהמה מסוכנת שעומדת למות היא אסורה באכילה מהתורה. מי אמר שמועיל הפרקוס או הזינוק להוכיח שהיא הייתה חיה והיא כשרה, אולי היא פסולה? אומרת הגמרא, שואלת בחזרה,
וממאי תיסא כדעתין דאסירא. רגע, למה שיהיה אסור? התורה לא אמרה בשום מקום, לא ראינו בתורה איסור מסוכנת, אז למה שנחשוב לאסור? אתה אומר לי מי אמר שהיא מותרת, מי אמר שהיא אסורה? התורה, מה שאסרה, נבלה, טרפה, מה שהיא אסרה, אני יודע שאסור, מה שהיא לא כתבה, למה שיהיה אסור? אומרת הגמרא, אני אגיד לך, דכתיב, כתוב בתורה, זאת החיה אשר תאכלו. אמנם פשט המילה חיה זה לשון חיות ובהמות, לשון בעלי חיים, אבל דורשים את זה גם חזל מלשון חיה. חיה אכול, ושאינה חיה לא תאכל. מי שחיה, מי שעומדת לחיות, אתה יכול לאכול אותה, אבל מי שלא עומדת לחיות, אתה לא יכול לאכול אותה. והמסוכנת אינה חיה, המסוכנת הזאת לא עומדת לחיות, היא עומדת למות. אז מזה, מהפסוק הזה, הייתי יכול לחשוב שמסוכנת אסורה באכילה. לכן שאלנו מי אמר שהיא מותרת. ועל זה הגמרא עונה, ואיך אנחנו באמת יודעים שמותר לאכול מסוכנת, בתנאי שראינו שהיא עדיין הייתה חיה מעט, מדאמר רחמנא, נבלה לא תאכל. מזה שהתורה אסרה אכילת נבלות, כתוב בתורה, לא תאכלו כל נבלה, לגר אשר בשעריך תתנה לה ואכלה, ועוד פסוקים שמרים על נבלה. מזה שהתורה אמרה לא לאכול נבלה, שמה זה נבלה? במה שמתה כבר, מכלל דה מסוכנת, שריה. אם התורה צריכה לאסור לי לאכול במה שמתה, משמע שכל עוד שהיא חיה, אפילו שהיא עומדת למות, היא קשרה עדיין. אחרי שהיא מתה, היא אסורה מדין נבלה. חיה, מותרת באכילה. דהי, סלקה לאתך מסוכנת אסירה, כי אם אתה חשוב להגיד לי שגם מי שעומדת למות, שהיא מסוכנת שעומדת למות גם כן אסורה, למה צריך איסור נבלה? השתה מחיים אסירה. אם כשהיא עוד הייתה חיה ועומדת למות, כבר הייתה אסורה. לאחר מיטה מבית, צריך להגיד שמי שמתה כבר אסורה באכילה, מתה בלא שחיטה הכוונה, אלא מכאן מוכח שלפני שהיא מתה היא מותרת, ודווקא אחרי שהיא מתה היא נקראת נבלה שאסורה באכילה. שואלת הגמרא, ודילמה היינו נבלה? היינו מסוכנת. רגע, מי אמר לך שנבלה שכתוב בתורה לא תוכלו כל נבלה, זה בהמה שמתה. אולי באמת הבהמה הזאת, המסוכנת שעומדת למות, היא גם כן, גם נקראת נבלה. גם לאחר מיטה נקרא נבלה, אבל גם זאת המסוכנת שעומדת למות כבר נקראת נבלה. והתורה אוסרת את אכילת הנבלה. זאת אומרת, התורה אוסרת אכילת מסוכנת. אם תגיד לי, אבל למה צריך את הפסוק? הרי יש פסוק, זאת החיה אשר תאכלו, חיה אכול ושאינה חיה לא תאכל. ואז גם להגיד שנבלה אסורה באכילה? כן, פה זה מצוות עשה. הרי זאת החיה אשר תאכלו, זה משמע לשון עשה, אתה יכול לאכול חיה. מכלל עשה, אז אני מבין, אל תאכל מי שלא חיה. זה לאו אבל מכלל עשה, זה יהיה בגדר עשה. ואילו כאן יש לאו, לא תאכלו כל נבלה, להגיד שיש גם עשה וגם לא תעשה. מי שאוכל בהמה מסוכנת, עובר גם מבטל מצוות עשה, שהוא לא אוכל דבר חי, והוא גם עובר על לא תעשה. אבל אולי באמת היינו נבלה, היינו מסוכנת, ומילא אין לי פה שום סתירה מזה שהתורה אמרה לא לאכול נבלה, שאתה מוכיח לי כל עוד שהיא חיה הייתה מותרת. אדרבה, נבלה הכוונה גם לזאת שחיה, שהיא מסוכנת, שגם היא אסורה באכילה, זה בכלל איסור נבלה. אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך, אל תחשוב ככה, מותר לאכול בהמה חיה שהיא מסוכנת, למה? דכתיב, וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה. אם בהמה שמותרת באכילה, פרה, כבשה וכולי, מתה, הנוגע בנבלתה יטמע וכולי. המשך הפסוק מדבר על דיני נבלה. מה כתוב פה? וכי ימות זה נבלתה, משמע לאחר מיתה עוד עיקר ירחמן הנבלה, מחיים לא יקרה נבלה. מכאן אתה רואה שרק בהמה שמתה נקראת בגדר נבלה, בחיים היא לא נקראת נבלה. ממילא חזרה לנו ההוכחה, אם התורה אוסרת לאכול נבלה, וראינו עכשיו שנבלה זה רק לאחר שמת וכי ימות, אז לא ייתכן לומר שגם בהמה חיה מסוכנת אסורה באכילה, כי אם כבר כשבהמה חיה מסוכנת הייתה אסורה באכילה, התורה לא הייתה צריכה להגיד שבהמה שמתה כבר אסורה באכילה, כי אפילו חיה שעומדת למות אסורה, כל שכזאת שכבר מתה. אלא מכאן מוכח שרק כשהיא נבלה גמורה שמתה כבר אסורה, לפני זה היא מותרת. שואלת הגמרא, הלאה. אומרת הגמרא, ודילמה, לעולם אם הלך, אני באמת אגיד לך כמו שרציתי להגיד מקודם, היינו נבלה, היינו מסוכנת, שבאמת נבלה ומסוכנת זה היינו אח, ומסוכנת אסורה באכילה, מחיים בעשה, לאחר מיטה בלאו. מה שאלת אותי? אז למה התורה צריכה להגיד שנבלה אסורה לאחר מיטה, ונבלה זה רק לאחר מיטה ממש, המילה נבלה, המושג נבלה זה לאחר מיטה, הרי אם כבר מסוכנת אסורה, למה צריך להגיד שלאחר מיטה היא אסורה? אני אגיד לך, מחיים בעשה, לאחר מיטה בלאו. בחיים היא אסורה רק בעשה, כי אמרנו, זאת החיה אשר תאכלו, מי שחיה אתה יכול לאכול, מי שלא חיה אתה לא יכול לאכול, אבל זה בא מכלל עשה. לא כתוב בתורה לאו, לא, אלא כתוב בתורה תאכלו חיה, מזה אני מבין שאני לא יאכל מי שלא חיה. לאו שבא מתוך עשה, שלא כתוב בפירוש את הלאו, אלא מתוך שהתורה אמרה משהו לעשות, אני מבין מה לא לעשות, זה נקרא מצוות עשה.
אז בחיים יש רק מצוות עשה, שזה יותר קל. מי שעובר המצוות עשה, אין לו מלכות, אין לו קורבן, אין שום דבר. אבל לאחר מיתה בלב, מי שאכל במה שמתה ממש, זה דרגה יותר חמורה, עובר גם עליו. אבל עדיין אל תוכיח לי מזה שלפני מיתה מותר לאכול, לפני מיתה אסור באיסור יותר קל. אז לכן היינו נבלה היינו מסוכנת, נבלה ומסוכנת שניהם אסורות. לא הכוונה פה היינו נבלה היינו מסוכנת שנבלה זה גם מחיים, כבר הוכחנו שנבלה לאחר מיתה, אלא הכוונה גם נבלה וגם מסוכנת שניהם אסורות, רק בחיים במצוות עשה ולאחר מיתה עולה דרגה להיות בלב. אז תוכיח לי שבאמת מסוכנת מותרת לכתחילה באכילה. לכן עונה הגמרא תירוץ חדש, אלא טוב, לא מדין נבלה נוכיח שמסוכנת מותרת, כי כבר ראינו שזה לא הוכחה, אלא ממשהו חדש, מדאמר רחמנא, טרפה לא תאכל. כתוב בתורה, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, אסור לאכול טרפה. מה זאת טרפה? אנחנו יודעים בפשטות שטרפה זאת בהמה שיש לה איזה חיסרון, נקב בריאה, נקב בקרום המוח, כל מיני נקבים וחסרונות בגוף שלה, אסור לאכול כזאת בהמה, טרפה לא תאכל. מכלל, זה מסוכנת, שרי, אני מבין מזה שמישהי שלמה והיא רק מסוכנת מחולי, מסוכנת זאת שיש לה מחלה, אבל אין חיסרון בגוף, הגוף שלה שלם וכמו שצריך, רק יש לה חולי. מזה שהתורה אוסרת לאכול טרפה שיש בה חיסרון שגורם לה למות, אז אני מבין שמישהי שלמה והיא מתה, עומדת למות רק מחמת מחלה, זאת מותרת. די סלקה דעתך מסוכנת אסירה, כי אם בהמה שהיא שלמה והיא רק עומדת למות מחמת חולי גם כן אסורה, אז לא הייתי צריך להגיד איסור טרפה, השתה מסוכנת דלא מחסרה אסירה. אם מסוכנת למות, שלא חסר בה משהו בפועל בגוף, כבר אסורה באכילה, טרפה שגם חסר לה, ניקב משהו, נסדק משהו, נחתך משהו, מבעיה צריך להגיד שאסורה באכילה, אלא מזה שהתורה צריכה להגיד שטרפה אסורה, אני מבין, דווקא טרפה, דווקא מי שחסר לה משהו בגוף, נהיה איזה נקב, איזה חור, איזה חיסרון, זאת אסורה, אבל מי שהיא רק מסוכנת ממחלה, אבל אין בה חיסרון בפועל, היא מותרת באכילה. שואלת הגמרא, ודילמה, היינו טרפה, היינו מסוכנת. רגע, מי החליט שטרפה ומסוכנת זה שתי דברים? טרפה זה מי שחסר לה, ומסוכנת זה מי שהיא חולה ולא חסר. אולי טרפה ומסוכנת זה אותו דבר? אולי בכלל טרפה זאת גם המסוכנת? אולי לשון טרפה זה כל מי שעומדת למות מכל מסיבה שהיא, בין אם זה מחמת חיסרון, בין אם זה מחמת חולי, וטרפה ומסוכנת זה אותו דבר. ואם תגיד לי, למה אני צריך שני איסורים, שני דינים, הרי מסוכנת, אתה כבר רוצה ללמוד מי זאת החיה אשר תאכלו, מי שחיה תאכל, מי שלא חיה אל תאכל, וטרפה זה לאו בפני עצמו, למה צריך שני איסורים? ולעבור עליו בעשה ולא תעשה, כן, מי שיעבור על זה, יהיה לו גם מצוות עשה, הוא יבטל, וגם הוא יעבור על לא תעשה, גם על זאת החיה אשר תאכלו, חיה תאכלו, ולמי שעומדת למות אל תאכלו, וגם על טרפה, ויעבור גם על עשה וגם על לא תעשה. מה ההוכחה מזה שהתורה חילקה בין טרפה למסוכנת, שמסוכנת מותרת? אדרבה, טרפה ומסוכנת, זה אותו דבר. אומרת הגמרא, אם כן נבלה דכתב רחמנא למה לי? אם אתה תרצה להגיד שטרפה ומסוכנת זה אותו דבר ואותו דין, למה התורה כתבה איסור נבלה? בלי לכתוב נבלה, אני אגיד לך. ומה מחיים קיה עלה בלהב ועשה לאחר מיתה מבעיה? הרי מקודם, כששאלנו למה התורה כתבה נבלה, אז ענינו שאולי באמת מסוכנת אסורה. ומה שהתורה החמירה וכתבה איסור נבלה שלאחר מיתה, זה לעלות בדרגה. בחיים היא הייתה רק מסוכנת שאסורה רק בעשה, ולאחר מיתה היא עלתה דרגה, נהייתה נבלה, היא בגדר לאו גם כן. אבל עכשיו שאתה אומר לי שטרפה זה בכלל מסוכנת, כלומר גם בחיים כבר יש לה גם עשה וגם לא תעשה, אז למה אני צריך את נבלה שלאחר מיתה היא תהיה בלא תעשה? היא כבר אסורה מחיים בלא תעשה של טרפה. אז ומה מחיים קיה עלה בלאו ועשה? לאו של טרפות ועשה של זאת החיה אשר תאכלו לאחר מיתה מבעיה? האם צריך להגיד שלאחר מיתה עולה דרגה ונהיה נבלה? כבר בחיים היה עליה איסור טרפה. אלא מכאן מוכח שטרפה זה לא מסוכנת. טרפה זה איסור בפני עצמו. ולכן בחיים שלה, אם אין בה שום חיסרון והיא רק חולה שעומדת למות, היא נקראת מסוכנת, ואם יש בה חיסרון, זה נקרא טרפה, ולאחר מיתה, אם היא מתה, היא עולה דרגה ונהיית גם נבלה, אבל עדיין לא הוכחת לי שמסוכנת מותרת באכילה, אני אגיד לך, מסוכנת אסורה באכילה. ולכן, אם אנחנו מוכיחים שטרפה זה לא מסוכנת, טרפה זה איסור בנפרד, כי אם טרפה הייתה מסוכנת, למה צריך להגיד שלאחר מיתה היא גם נבלה? הרי כבר הייתה טרפה. ברגע שאני מוכיח שטרפה ומסוכנת, שיהיה דברים שונים, מוכח שמסוכנת מותרת בחיים. למה? כי אם התורה הייתה צריכה להגיד שטרפה אסורה,
בלאו, דווקא מי שחסר בה, משמע שמי שהיא מסוכנת והיא רק עומדת למות, אבל היא שלמה ואין בה חיסרון, היא מותרת. אומרת הגמרא, לא, ודילמה, היינו נבלה, היינו טרפה, אולי היא באמת נבלה וטרפה זה אותו דבר? היינו מסוכנת, וגם מסוכנת זה אותו דבר. אולי כל הלווים זה אותו דבר. הכל הולך על כולם, גם מי שמסוכנת וגם מי שטרפה כולם, זה אותו איסור ואותו לאו, ולעבור עליו בשני לאווין ועשה, רק התורה החמירה מאוד באיסור הזה. ואמרה, מי שיוכל בהמה או מסוכנת שהיא חולה, או אחת שנטרפה, או אחת שמתה, עובר בשני לאווין ועשה. שני לאווין, לאו של טרפה, לאו של נבלה, ועשה של חיה תאכלו שלא חיה לא תאכלו. והגמרא רוצה להגיד ככה, באמת מי שיוכל בהמה מסוכנת בחייה, כלומר ישחוט אותה שחיטה כשרה כשהיא עוד הייתה חיה, אז הוא יעבור על שני איסורים, על איסור טרפה, שזה לאו שאנחנו נגיד שזה גם על מסוכנת הולך, וגם על איסור חיה תאכלו שאינה חיה תאכלו שזה עשה. אם הוא יאכל אותה לאחר שהיא מתה מעצמה, הוא יעבור על שני לאווין ועשה, לאו של טרפה, לאו של נבלה, ולאו ועשה של זאת החיה אשר תאכלו. אז מפה אין ראייה שמסוכנת מותרת. אומרת הגמרא, אלא מהכה, אלא מכאן אני אביא לך ראייה. כתוב בתורה, וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה ואכול לא תאכלו. הפסוק הזה אומר לנו שני דברים, שחלב, בן של נבלה, בן של טרפה, הוא יעשה לכל מלאכה, אין עליו דיני טומאה, למרות שנבלה, בשר נבלה מטמא, חלב של נבלה לא מטמא, ככה התורה גזרה, ואכול לא תאכלו, מצד שני, לאכול אותו אסור. ואמר מר, אמר, על זה אחד האמוראים, זה היה רבה במסכת זבחים, כשהגמרא דיברה על הפסוק הזה, הוא בא ודרש, למה הלכתה אמרה התורה? למה התורה צריכה להגיד לי את זה? ואכול לא תאכלו, מה? חלב הרי אסור באכילה. יש בתורה בפירוש לאווים שאסור לאכול חלב. התורה צריכה להגיד לי שאם זה חלב נבלה או חלב טרפה, אז לא אסור לאכול אותו? הרי אסור לאכול שום חלב. פשיטה וכל שכן, שאם החלב הזה גם נהיה נבלה או גם נהיה טרפה, עוד יותר אסור לאכול אותו. זאת אומרת, בהמה כשרה וטובה, אסור לאכול את החלב שלה. בהמה שניתה טרפה או נבלה, יהיה מותר, שהתורה צריכה להגיד לי, לא, אל תאכל את החלב שלה, כל שכן שהיא אסורה. אז למה הלכת אמרה התורה את זה? אלא יבוא איסור נבלה ויכול על איסור חלב, יבוא איסור טרפה ויכול על איסור חלב, לכן דרש מזה, התורה רוצה להגיד לך, תדע לך, מי שיוכל חלב של נבלה יעבור על שני איסורים, מי שיוכל חלב טרפה יעבור על שני איסורים, מי שיוכל חלב של בהמה רגילה עובר רק על איסור חלב, מי שיוכל חלב של נבלה או טרפה עובר גם על איסור נבלה וגם על איסור חלב, כי פה איסור חל על איסור, יש מחלוקת בשס בכמה מקומות, האם איסור חל על איסור או איסור לא חל על איסור, מחלוקת באיזה מצבים חל, באיזה מצבים לא חל, פה מה שדורש רבה מזה, התורה רוצה להגיד לך, שאיסור נבלה חל על איסור חלב, איסור טרפה חל על איסור חלב, ונפקא מינה שמי שיעבור ויוכל חלב של נבלה, ילקה פעמיים, יוכל חלב של טרפה, ילקה פעמיים. מתוך הדין הזה רוצה עכשיו הגמרא להוכיח, והיא סלקה דעתך טרפה היינו מסוכנת. אם תרצה להגיד לי, כמו שאמרת מקודם, שטרפה ומסוכנת זה היינו אח, זה אותו דבר, וגם במה שעומדת למות, לא בגלל חיסרון נקראת בגדר טרפה, ויש אליה את אותם לאווים ואותם מסורים, לכתוב רחמנה, חלב נבלה יעשה לכל מלאכה, וחלב טרפה לא תאכלו. התורה הייתה צריכה לחלק ולהגיד ככה, במקום לכתוב חלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה ואכול לא תאכלו, שזה הולך גם על הנבלה גם על הטרפה, לחלק את זה לשניים. חלב נבלה יעשה לכל מלאכה, וחלב טרפה לא תאכלו. כי הרי נבלה מתמה, טרפה לא מתמה. אתה יודע, צריך להגיד את הדין של טומאה לגבי נבלה. לגבי טרפה לא שייך להגיד טומאה, כי אין טומאה בכלל בטרפה. אז לגבי טרפה אין מה להגיד טומאה. לכן, התורה הייתה צריכה להגיד, חלב נבלה יעשה לכל מלאכה. תדע לך שחלב נבלה, למרות שנבלה מתמה, החלב שלה לא מתמה. אפשר לעשות איתו מלאכה, לעבוד איתו, ואתה לא נתמה מזה. אפילו בקודשים, הגמרא אומרת. וחלב טרפה לא תאכלו. ועוד עניין, תדע לך שחלב טרפה אסור באכילה, כלומר, והחידוש, כמו שלמדנו בעמוד הקודם, שהאיסור של טרפה חל על האיסור חלב, ויש לך פה שני איסורים באותו חתיכת חלב. ולמה אני צריך להגיד את זה גם על נבלה? הרי מספיק חלב טרפה, ואנה אמינה, ואני הייתי כבר מבין לבד. ומה מחיים את איסור טרפה חל האיסור חלב? אם כשהיא חיה, איסור טרפה חל על החלב לאחר מיטה מבעיה, אם היא מתה, צריך לומר שהאיסור נבלה שלה חל על איסור חלב? כי הרי, לפי מה שהגמרא רצתה להגיד בעמוד הקודם, ולשאול, אולי
מסוכנת, טרפה ונבלה, זה על אותו עניין. בהמה שעומדת למות, היא בגדר מסוכנת, היא בגדר טרפה, ואחרי שהיא מתה בפועל היא גם נבלה. אז אם ככה, תגיד לי שכבר כשהיא טרפה שעומדת למות, היא כבר יש לה איסור חלב וגם איסור טרפה של מסוכנת, וכל שכן שהיא מתה, שעוד יותר גרוע, אז ודאי שיש גם איסור נבלה. למה התורה הייתה צריכה להגיד חלב נבלה וחלב טרפה, אכול לא תאכלו, להגיד לך האיסור הזה חל גם על טרפה וגם על נבלה, זה לא פשוט. אלא מדי כתב רחמן הנבלה והפריד אותה מטרפה, מכלל דה טרפה עליו היינו מסוכנת. מזה אני מבין שטרפה ונבלה זה לא אותו דבר, וטרפה זה לא מסוכנת. טרפה זה רק מי שיש בה חיסרון, מסוכנת זה מי שאין בה חיסרון, נבלה זה מי שמתה אפילו ממחלה בלי חיסרון. והתורה הייתה צריכה להגיד לי שכמו שבאיסור טרפה, מי שחסר בה משהו והיא בגדר טרפה, איסור הטרפה שלה חל על האיסור חלב שלה, ויש פה שני איסורים, גם איסור נבלה, בבמה שלא מתה מטרפה אלא מתה סתם כי הייתה מסוכנת ממחלה, גם בה איסור הנבלה שלה חל על איסור חלב. לכן התורה הייתה צריכה לחלק את זה לשניים, כי טרפה ונבלה זה לא אותו דבר. ואם ככה, יש פה חילוק גדול שטרפה זה רק מי שיש בה חיסרון, ואילו מסוכנת אין בה חיסרון. ממילא אני מבין מזה שהתורה הייתה צריכה לאסור טרפה, משמע שמסוכנת מותרת. אז הנה ההוכחה שמסוכנת מותרת באכילה כשהיא חיה. אומרת הגמרא, מה תקיף למר ברבשי? מקשה על ההבנה הזאת שהבאנו עכשיו. ודילמה לעולם אי מלאך היינו טרפה היינו מסוכנת. אולי אני אגיד, ימשיך להגיד שטרפה ומסוכנת זה אותו דבר. ודקה אמרת נבלה, דכתב רחמנה, למה לי? הרי מה הייתה כל השאלה שלך שממנה הבאת הראיה שזה לא אותו דבר? למה התורה צריכה להגיד גם נבלה? הרי אם טרפה ומסוכנת זה אותו דבר, כל מי שעומדת למות מכל סיבה שהיא נקראת בגדר טרפה, וכבר חלה איסור טרפה על איסור חלב, מה צריך להגיד שאחרי שהיא מתה בפועל יש בה איסור נבלה על החלב זה כל שכן? אני אגיד לך, לאח נבלה דלא אתם מכוח מסוכנת. יש נבלה שלא באה בכלל מכוח מסוכנת. לא מסוכנת של חולי ולא מסוכנת של טרפה. ואיך ידע מי שעשה הגיסטרה? אדם לקח חרב, חתך אותה לשתיים. זאתי לא הייתה חולה ולא הייתה טרפה. היא הייתה חיה מלאה והפכה לנבלה. אז על זה התורה רצתה להגיד שגם נבלה כזאתי, האיסור נבלה שלה חל על החלב שלה. אבל באמת מי שמסוכנת היא בגדר טרפה ואסורה. אומרת הגמרא, לא, את אמנמי אי אפשר דלאה ומסוכנת פורטה, מכמה דלפסקרו לרובה. גם שם, כשאדם מתחיל לחתוך, אפילו שזה עניין של שתי שניות, בשנייה הראשונה, לדוגמה, נגיד שתי שניות לוקח לחתוך בהמה שלמה לשניים, לחתוך לה את הבטן שלה לשניים, את הראש לשניים, ברגע שהוא התחיל לחתוך, היא כבר הפכה למסוכנת, הרי היא פגעה לה בכמה איברים, היא כבר הייתה מסוכנת למות. כשהוא סיים את החיתוך, היא מתה בפועל, היא נבלה גמורה. אבל היות ששנייה לפני זה היא כבר הייתה בגדר מסוכנת, היא כבר נאסרה באכילה. נגיד שהוא היה עוצר, חותך חצי בטן ועוצר, היא הייתה הופכת לגדר מסוכנת שאסורה באכילה. שהוא סיים את החיתוך שלה לשניים, אמנם היא הפכה לנבלה גמורה, אבל היא כבר הייתה מסוכנת שנייה לפני זה. זאת אומרת שכל מי שמתה מכל סיבה שהיא, הייתה מסוכנת לרגע לפני שהפכה לנבלה. ממילא חזרנו לשאלה, אם מסוכנת היא בגדר טרפה וכבר אסורה באכילה, למה אתה לא צריכה להגיד שאחרי זה גם נבלה יש? אלא מכאן מוכח שנבלה וטרפה זה לא אותו דבר, טרפה זה רק מי שיש בה חיסרון, ונבלה זה מי שמתה מכל סיבה שהיא, ממילא מסוכנת שחיה, ואין בה חיסרון, התורה לא אסרה אותה. והיא בית אימא, ואם תרצה נגיד לך תירוץ אחר, אם כן, לאימא, חלב נבלה הוא טרפה. תורה יכלה להגיד, וחלב נבלה הוא טרפה, יעשה לכל מלאכה ואכול לא תאכלו. למה התורה כתבה חלב חלב, למה לי? למה חלב נבלה וחלב טרפה? למה לחלק את זה לשניים? תגיד, חלב נבלה הוא טרפה. מזה שהתורה חילקה את זה לשניים, התורה באה להגיד לך ככה, זוהי שאין חלבה חלוק מבשרה. התורה רוצה להגיד לך, תדע לך, חלב נבלה וחלב טרפה, יש פה חלב אחד מיותר, נכון? לדרוש משהו. זה לך, פה אני אומרת לך, שהחלב טרפה חל, האיסור טרפה חל על האיסור חלב שכבר היה בה. אבל ויש לך אחרת שחלבה חלוק מבשרה, זאת אומרת, פה זוהי בטרפה, שאין חלבה חלוק מבשרה, היא גם ככה טרפה, כולה אסורה באכילה, וגם החלב שלה אסור, החלב שלה לא שונה מהבשר, שניהם אסורים באכילה. אבל לדרוש מזה, ויש לך אחרת שחלבה חלוק מבשרה, שלמרות שהיית יכול לחשוב שהיא אסורה, לא לא לא, תדע לך, החלב שלה אסור, והבשר שלה חלוק, והבשר שלה מותר. איזה, התורה רוצה להגיד, ואיזו זו מסוכנת. מסוכנת למרות שהיא לכאורה דומה לטרפה והיא עומדת למות, תדע לך, הבשר שלה מותר. זה לא שפה יש איזה לימוד מתוך התורה, שהתורה באמת התכוונה, זה רק מאיתור המילה, מזה שהתורה כתבה,
מילה מיותרת. יכולה לכתוב חלב נבלה וטרפה, כתבה חלב נבלה וחלב טרפה. אני דורש מזה דרשה מיוחדת שאני מוציא מתוך המילה. התורה באה לרבות פה משהו, להגיד לך, חלב של טרפה יש בו דין מיוחד, שגם הבשר אסור וגם החלב אסור. אבל יש בהמה אחרת, שיש איזה אב האמינה לאסור אותה, ותדע לך שלא, היא לא אסורה, מי זאת מסוכנת? אז הנה, הגמרא הוכיחה ממקום אחר, שמסוכנת מותרת, והיא בהיתמה. ואם תרצה אני אגיד לך, ממקום אחר לגמרי. מאחה, יש פסוק שיחזקאל אומר לקדוש ברוך הוא, לאחר שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו לקחת חיטים וסעורים, לטחון, לעשות מזה איזשהו עוגה, איזשהו מאכל, ולהפות את זה עם צועה של אדם, משהו שלא כל כך נעים לאכול אותו. ויחזקאל עונה ושואל את הקדוש ברוך הוא, למה הוא צריך לאכול את זה? והאומר, יחזקאל אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אהה, השם אלוקים. לשון צער, אהה, הוא בוכה להשם, ואומר, הנה נפשי לא מתומה. אני מעולם לא תימתי את הנפש שלי, ונבלה וטרפה לא אכלתי מנעוריי, והדעת, ולא בא בפי בשר פיגול. ולכן הוא אומר, למה אני צריך לאכול את הדבר הלא טעים הזה והמאוס הזה? אבל עכשיו הגמרא דורשת, מה יחזקאל פה בא ואומר, אני לא מגיע לי, למה? כי לא, נפשי לא מתומה, נבלה וטרפה לא אכלתי, מה הוא רוצה להגיד? הרי משמע, שהוא לא אומר דברים שהם עבירות ממש. מה החידוש? לא עשיתי עבירות, לא אכלתי נבלות וטרפות. אם היית יכול לבלות, היית רשע גמור. זה לא אומר שאתה גם איזה צדיק גדול, אבל לא כל מי ששומר פשט תורה ומצוות, הוא נהיה צדיק גדול. אלא, מה הוא רוצה להגיד? לכאורה יש פה חידושים. מה, הנה נפשי לא מתומה, לא תימתי את נפשי מעולם, מה הוא מתכוון? שלא הרהרתי ביום לבוא לידי טומאה בלילה. לא רק שלא תימתי את עצמי בקרי ממש, אלא אפילו לא הרהרתי הרהורים אסורים שיגרמו לי לבוא לידי טומאה בלילה לא מרצוני, גם על זה אני לא עברתי. ונבלה וטרפה לא אכלתי מנעוריי, הכוונה? שלא אכלתי בשר כוס, כוס מעולם. אף פעם לא נגעתי בבהמה שאמרו כוס, כוס, כוס בארמית זה לשחוט, שאמרו תאכל, תשחט, תשחט אותה מהר לפני שתמות. כלומר, לא אכלתי בהמה מסוכנת. יחזקאל בא ואומר, למרות שמותר לאכול בהמה מסוכנת, אני החמרתי ולא אכלתי, כי זה קצת דומה לטרפה ונבלה, לא אכלתי. ולא בא בפי בשר פיגול, מה הכוונה? פשיטה שהוא לא אכל פיגול שאסור מהתורה, אלא שלא אכלתי מבהמה שהורה בה חכם. לא אכלתי אף פעם מבהמה שחכם היה צריך להורות בה, מתעורר ספק האם היא מותרת או אסורה, כבר לא אכלתי. אפילו שבאמת הבהמה, החכם לבסוף הורה שהיא מותרת, אני לא אכלתי מזה. משום רבי נתן אמרו משהו אחר, שלא אכלתי מבהמה שלא הורמו מתנותיה. לא אכלתי מבהמה שלא הוציאו ממנה מתנות כהונה, למרות שהוא היה בעצמו כהן, ולכהן מותר לאכול מתנות כהונה, זה לתת לכהן, הוא כהן, הוא לא צריך לתת לכהן אחר, אף על פי כן, יוצאתי מתנות כהונה. כל זה יחזקאל אומר על עצמו. עכשיו, מי זה נוכיח? היא אמרת בשלמה, שריה, אם תאמר לי שמסוכנת מותרת, היינו רבותי די יחזקאל, אז מובן, מה יחזקאל מתפאר שיש לו גדולה, רבותי, מה הגדולה של יחזקאל, שהוא אומר, לא אכלתי בהמה מסוכנת, בשר קוסקוס מעולם. אלא היא אמרת אסיר, אבל תגיד שמסוכנת אסורה מהתורה, מה היא רבותה די יחזקאל? אז מה החידוש ביחזקאל שהוא אומר לא אכלתי, אסור לאכול? מכאן מוכח שמותר לאכול מסוכנת. שואלת הגמרא, איך ידע ממסוכנת? מה זה בפועל מסוכנת? איך נדע מה נקראת מסוכנת שצריך להיזהר בדינים של פרקוס שלה וכל הדברים האלה? אמר רב יהודה, אמר רב, כל שמעמידין אותה ואינה עומדת. אם היא לא מסוגלת כבר לעמוד מחמת החולי, זאת נקראת בגדר מסוכנת, שאם אתה שוחט אותה צריך לראות שהיא תעשה פרקוס או תזנק לפי רבי אליעזר. רב חנינא בר שלמיה משמי דרב אמר, אפילו אוכלת פקעיות, אפילו אתה רואה אותה אוכלת דברים קשים, פקעיות, חתיכות עץ, היא מצליחה לבקע עם השיניים שלה, יש לה כוח בפה, אם היא לא יכולה לעמוד, היא מסוכנת. רמי בר יחזקאל אמר יותר, אפילו אוכלת קורות, לא רק פקעיות קטנות של עץ, קורות שלמות של עץ, היא מצליחה לאכול עם הפה, לבקע, לחתוך עם הפה, לאו דווקא שהיא בולעת ואוכלת, אלא מבקעת את זה, אם היא לא עומדת על רגליה, היא בגדר מסוכנת. בסורה מת נהחי, ככה, כפי שראינו עכשיו, אמרו בסורה, שרב יהודה אמר רב, שמעמידים אותה ואינה עומדת, רב חנינה הוסיף אוכלת פקעיות, רמי בר יחזקאל הוסיף אוכלת קורות. בפומבדיטה מת נהחי, בפומבדיטה שונים את כל הממרה הזו בצורה אחרת. מה? איך ידע מהמסוכנת? הגמרא שאלה, מה זה נקרא מסוכנת? אמר רב יהודה, אמר רב, כל שמעמידין אותה ואינה עומדת ואפילו אוכלת פקעיות. לפי גרסת פומבדית, הרב יהודה בשם רב בעצמו אמר שמעמידין אותה ואינה עומדת, והוסיף ואמר ואפילו אוכלת פקעיות. ולא כמו בגרסה של סורה, שאת זה רב חנינא בר שלמיה הוסיף בשמו של רב. רב בר יחזקאל אמר, אפילו אוכלת קורות, גם היא נקראת בגדר מסוכנת. הגמרא ממשיכה בסוגיה לעמוד הבא בכל הנושא הזה של מפרקסת.
בדף הבא.